שכיוון שהמים מבחינה גיאולוגית נובעים בעמק, ממש בשולי ההר, צריך למצוא דרך מוגנת, בטוחה, בזית. ונסתרת, כיצד תושב העיר יכול לרדת אל המים, ללא יכולת פגיעה מצד אויב שנמצא מנגד, על הגדה שמנגד. ברור לכם דבר נוסף, שאם תיקחו את חומת העיר ותקיפו את המעיין שנמצא בעמק למטה, מה יקרה? הרי חומת העיר יכולה הייתה להקיף את המעיין, ולא היה צורך בכל המערכת המפוארת שאתם עומדים לבוא בשעריה עכשיו, שהיא מערכת תת-קרקעית חצובה לעילה ולעילה מימי אברהם אבינו. מדהים, תופעה פשוט מדהימה. חצובה מימי אברהם אבינו במיתר הטכנולוגיה, השקעה אדירה. אפשר היה לחסוך את כל זה, להקיף בחומה את המעיין, מגדלי שמירה, סלמת כל טוב, נגמר. זה למה לא עושים זאת? משום שחומה, חברים, יעילה כנגד אויב, כנגד פורץ, בתנאי שהיא ממוקמת בתוואי טופוגרפי בעל יתרון. ברגע שניקח את החומה ונוריד אותה אל המעיין, זה אומר שבסיס החומה יעבור איפה? בבסיס הניקוז של הוואדי למטה. אחד, זה לא יעמוד בפני שיטפונות, זה יאכל את בסיס החומה, זה יפגע בה, תחזוקה שלה תהיה מאוד קשה. שתיים, חומה שנמצאת בנקודה האסטרטגית הנמוכה ביותר בוואדי, מאבדת את כל תפקודה ויתרונה, היא לא רלוונטית. חומה צריכה להיות, בדרך כלל בשלוחות, בשלוחות אתם תראו, או שהחומות הן בראש ההר, במקום הכי תלול, שדורש את האנרגיה הכי גדולה מצד חיילי האויב להגיע למעלה, או לפחות בשליש גובה. מקום שבו החירניק, תחשבו על החירניק שמסתער עם כל ציודו, צריך לטפס אל החומה, כשהוא מגיע עם מרגלות החומה, הוא לא רק בנחיתות טופוגרפית אל מול השומרים, יש לו גם בעיה. אין לו שאיפות כמו שאומרים. כן? חולי אסתמה, אתם יודעים למה פוליטיקאים אוהבים חולי אסתמה לידם? אלה אנשים שאין להם שאיפות. נכון? אותו דבר, חייל חיר שגמר להסתער במעלה גבעה, זה לא קל. אתה מתנשף, מתנשם, אתה לא במיטבך, אתה לא יכול להיטיב לקלוע, אתה לא יכול להיטיב להילחם ולהסתער, כשגמרת מאמץ פיזי מאוד קשה. ואז הוא מגיע לחפיר, לא לחומה. אין פה חפיר. בערים התנכיות העתיקות אין חפירים. חפיר זו לא שיטה שהייתה מקובלת פה באזור הזה. אבל בקיצור, לא יכול להיות יותר בחומה שעקיפה את המים. לא, לא את המים. לא, לא, לא. בסודן, אנחנו נגיע למטה. כלומר, אתם צריכים להבין למה הבאנו אתכם לפה, ולמה אנחנו עומדים להיכנס מתחת לאדמה עוד מעט. לפני שנעשה זאת, אנחנו נתייחס לשכונה שקמה ממש ממולנו בתוך סילואן בימי העלייה השנייה, הראשונה, סליחה, בימי העלייה הראשונה. ממש ממש, תשמעו עוד רגע את כל הפרטים. עד היום אפשר לבקר ולסייר שם. אנחנו ניתן לך את הכבוד ידידי, יש לך את כמה דקות שאתה צריך. במקום שאנחנו עומדים, אתה יכול להצביע לפני שאתה צריך לגבי האדמה, איפה המעיין, כדי שיהיה ברור רק שאם ברור... איפה המעיין? חברי המעיין נמצא עכשיו סדר גודל של עוד 50 מטר כמעט מתחתנו, לא בדיוק פה, אלא קצת מזרחה לנו. תזכרו מה אמרתי, הר יורד, איפה המעיין פורץ? בבסיס ההר, במקום הנוח ביותר למים לפרוץ, הוא פורץ למטה בוואדי, ממש סמוך לכביש סילואן, ממש סמוך, כ-50 מטר מתחתנו בקווי גובה, ופחות או יותר 40 מטר בקו אווירי מפה לשם. שימו את האצבע, יש בית, מתחתיו נמצא המעיין, קוראים לו בית המעיין. אנחנו נהיה שם עוד מעט מבפנים, מתחת לאדמה. אתם צריכים להבין שאויב שיושב בחוץ וצופה, רואה מישהו נעלם פה, ואחרי 10-20 דקות עולה עם קד מים, נוטף מים על כתפו, הוא נותר משתאה. הוא לא יודע מאיפה לקחו את המים, הוא לא יודע איפה המים, וגם לו ידע, הוא לא יכול לעשות שום דבר למנוע את זה. זה מה שכל כך משמעותי במערכת הזאת, שבעצם מאפשרת קשר רציף בין המים לבין העיר העליונה. אבל ראינו גם במוזיאון למעלה וגם בסרט שבתקופת חזקיהו הוסיפו עוד חלק לחומה. אתה צודק, אנחנו לא מדברים, אתה צודק, ידידי, אתה צודק לחלוטין. עכשיו המחלוקת, יש גם תעלה ויש גם מעיין, אז למה צריך תעלה כאשר יש מעיין בתוך החומה? לא, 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 לא הקיפו את המעיין בחומה. השנייה, בתקופת חזקיהו. החומה השנייה של תקופת חזקיהו הקיפה את ברכת השילוח, לא את מעיין הגיחון. אבל לפי מה שראינו למעלה, זה המעיין הגיחון. לא את מעיין הגיחון. טוב, אני אדבר על השמות. אני אדבר על השמות, לא להתבלבל. רגע, אתה יכול להסביר את המעיין. לא, לא, אני לא רוצה עכשיו, כי יש לי זמן מוגדר להרצאה שלו, ואני אעשה את זה כשאני אליה את המעיין. בואו חבר'ה, מתודולוגית, מדברים על מה שרואים. כשאני ארצה לדבר על הגיחון, ותאמינו לי, אני רוצה לדבר על הגיחון, אני אעשה את זה ליד הגיחון. חבל לדבר פה על דברים שאתם לא מבינים מפה, כי פה אתם רואים פתח בקיר. לדבר מתודולוגית, תלמדו. טוב לדבר עם אנשים על מה שהם רואים. אתם עומדים לקבל כל דבר דבור על אופניו.
כל דבר במקום הנכון, רלוונטי לפעילות הנכונה. בסדר? עכשיו, במקום שלך. אתה רוצה לעמוד פה? פה, איפה אתה? כן. אתה רוצה? יש לי, כן. אני תקרא לי, אני אהיה נערת הגלגל.